היי, מה קורה? שמי נתן, אני עשיתי את המטלה על ה-Computer Vision בעצם, השתמשתי באלגוריתם KNN על הדאטה סט של המנסיט. אמרתי, כן, שמי נתן אילוז, אני עשיתי את העבודה הזאת לבד. עכשיו אני אציג לכם. השתמשתי בג'מיני, השתמשתי בו עם הפרומפטים האלה כדי שייתן לי כל מיני הדגמות וידריך אותי תוך כדי הבנייה של המטלה. אז בעצם מה המטרה של המטלה? המטרה שלנו מבחינת קלסיפיקציה זה אנחנו מקבלים תמונות של מספרים ואנחנו צריכים לזהות מה המספר. מספרים הם בין 0 ל-9. כדי לתת הפרפורמנס אנחנו נשתמש ב-F-score, והאקספיריאנס שלנו הוא על הדאטה סט שכולל 60,000 תמונות של הטריינינג ו10,000 תמונות של הטסטינג. אז בעצם אנחנו מתחילים בזה שאנחנו לוקחים את הקבצים, מעלים אותם פה כדי שנוכל לעבוד אותם. אפשר לראות פה את ה-60,000 תמונות. לאחר מכן אנחנו נראה בעצם איך תמונה נראית. פה אפשר לראות איך תמונה אחת נראית. זה בעצם 28 פיקסל על 28 פיקסל. ואנחנו נעשה לה נורמליזציה. זאת אומרת שאנחנו בעצם, התכוונתי לא רק נורמליזציה, אנחנו נעשה גם נורמליזציה, אבל אנחנו נעשה גם מין-מקס. מין-מקס נורמליזציה, ואנחנו נעשה גם לפלטנינג, שזה בעצם אנחנו ניקח את ה-28 ל-28 ונאמיר אותה לוקטור אחד של 784 פיקסלים. את הערכים בכל פיקסל אנחנו נחלק ב-255, שזה בעצם הנורמליזציה מין-מקס, ולפי זה נוכל לעבוד עם האלגוריתם KNN שלנו. פה אפשר לראות סתם 3 סאמפלים ראשונים של הדאטה סט שלנו. אפשר לראות את הנורמליזציה של הפיקסלים בסאמפל 0 אחרי הנרמול. זה האלגוריתם שלנו בעצם. מה שהוא עושה זה שהוא מחשב, הוא מכניס אותם לרגיל, הוא שומר עליהם. בגלל שהוא אלגוריתם עצלן, אז בשלב הטריין בעצם כמעט לא קורה כלום. אתה פשוט שומר אתה שומר סוג של ארעי גדול עם כל ה-60,000 התוצאות שקיבלנו מהטריינינג סט. ובמהלך הפרדיקט אנחנו באמת עושים משהו. אז ברגע שאנחנו עושים פרדיקט לאחד התאים, מה שהוא עושה זה שהוא משווה בצורה וקטורית מהירה לכל ה-60,000 תמונות אימון שהיה לנו, ויש לנו שתי מדדים של מרחק. יש לנו את האוקלידי ויש לנו את המנהטן, ולפי השיטה שאנחנו נבחר הוא ימצא את כמות השכנים שיש לו. אפשר לראות פה הוא מוצא מהכי קרוב, הוא מסדר אותם לפי מרחק, ואז הוא לוקח את הזהות שלהם בעצם, ולפי ה-K שלנו, אחרי זה מה שהוא יעשה, זה שהוא יעשה מז'וריטי ווט לפי ה-K שבחרנו. לדוגמה, אם בחרנו K שווה 5, אז הוא יסתכל על 5 שכנים הכי קרובים, ולפי הרוב, אם 3 שכנים אומרים שהמספר הוא 4, 2 שכנים אומרים שזה 9, אז הוא יחליט שזה 4, כי זה הרוב. עכשיו הרצנו, בתור התחלה הרצנו על ה-200 טסט הסאבג'קט הראשונים, כדי לראות מה יוצא לנו, וראינו שהחמש הראשונים יצאו נכון, וה-F1 שקיבלנו בעזרת האלגוריתם ה-KNN הזה, זה 0.98, שזה מאוד גבוה. עכשיו בואו נסתכל איפה הוא טועה בעצם. אז אחת הטעויות שלו הייתה באינדקס 65, הוא עשה פרדיקשן ל-9, כשזה בעצם 4. והסיבה לזה זה שבעצם בגלל שאנחנו משתמשים בחפיפה, ב-KNN, חפיפה של פיקסלים, אפשר לראות פה שזה ממש ממש חופף למספר 9. אם היה פה קצת לבן, אז בעצם לנו 9 מושלם.
בגלל שכאילו כל השאר חופף, אז כנראה הוא קיבל הרבה שכנים שהם המספר 9, ולכן הוא החליט שזה 9. עכשיו אנחנו עושים פה את ה-grid search ואת ה-cross ולידציה. אז בעצם יש לנו פה כמה פרמטרים שיש לנו שליטה עליהם, יש לנו את המטריק, ויש לנו את כמות הקיים. אנחנו נשתמש ב-1, 3, 5 ו-7, ובשתי המטריק שקיימים לנו, ונחשב על בעצם בצורה של ה-cross ולידציה, שזה בעצם עוברים על ה-training set, עושים כאילו את ה4 ראשונים, ומשתמשים בחמישי בתור הטסטינג. וזה יוצר לנו כאילו F1 לכל אחד מהשיטות. אפשר לראות פה שהציון הכי גבוה שקיבלנו, זה גם מופיע פה אחרי זה קצת ביותר נקי, הוא על K1 ביוקלידין, וזה בעצם כאילו, אנחנו נתבסס על זה כדי ליצור כאילו את האלגוריתם הסופי שלנו. פה אנחנו בעצם נריץ על כל ה-60,000 כאילו, על כל הטריינינג סט שלנו בהשתמש ב-K1 ויוקלידין, ואפשר לראות שאחרי זה כשעברנו על הטסטינג, בטסט אבלואשן שלנו קיבלנו 9.9, שזה מאוד מאוד גבוה. וזהו, תודה רבה.